היי חברים, מה קורה? אנחנו לפני יום העצמאות. היום אני רוצה להראות לכם איך עושים סטייק על הסיזר רוביקון. טכניקה מאוד מעניינת, שני המעברים האמצעיים שלי סגורים. הקיצוני השמאלי פתוח על עוצמה בינונית, והימני גם על עוצמה בינונית. אני שם אותו על הקומה השנייה. זה קוראים בישול עקיף, שמקבל חום מצד ימין ומצד שמאל, אבל באמצע אין לי כלום. חכה שהסטייק יגיע ל-48 מעלות, עם החום המגניב הזה. כל המעברים יהיו על פול פאוור, ניתן לו צריבה חזקה מאוד, ואז תבינו את האפקט של הגריל המדהים הזה, של סיזר רוביקון. הגענו ל-48 מעלות בסטייק, אני מעביר את המעברים בעוצמת חום הכי גבוהה שיש, נותן לזה צריבה מאוד חזקה, כשהנתח מגיע ל-55 מעלות, אני אוציא אותו, הוא יהיה רך ועסיסי. מי שעושה בשיטה הזו שהסברתי, לא טועה.